אוקיי, אז ההרצאה הבאה שלנו זה של דוקטור ענבל קליין אברהם מהטכניון, והיא תדבר בעצם על המידע שמספקת בינה מלאכותית, עד כמה אנחנו סומכים על זה, ומה בעצם הגיבוש ההחלטות שלנו לפי זה, עד כמה הוא סביר או לא סביר. אז אני ענבל ונעים מאוד. אני פוסט-דוקטורנטית בקבוצה שחוקרת תקשורת מדע שלי. אוקיי. זה בסדר ככה? עובד? אמ, בפקולטה לחינוך למדע ולטכנולוגיה בטכניון. אמ, הרעיון הוא שדרך תקשורת מדע בעצם אפשר לחנך בצורה עקיפה ולא פורמלית אנשים שסיימו את מוסדות ההשכלה הפורמלית שלהם, כל מה שקשור בידע מדעי, ולכן שם זה מתחבר. אני רוצה להציג לכם מחקר אחרון שעשינו. אני אקריא כדי להישאר בזמנים. אם משהו לא ברור או לא מסתדר אז תעצרו אותי, ומראש אני מתנצלת אם יהיו עוד תקלות טכניות. בואו נראה איך זה עובד. זה ככה? כן. טוב, אז מן הסתם בינה מלאכותית יוצרת, בזה מתמקד המחקר שלנו, Generative AI באנגלית. אתם רואים פה את ChatGPT שבטוח, אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שהוא מוכר יותר או פחות. כמו שאתם בטח יודעים, מדובר בסוג של בינה מלאכותית שלומדת לחולל מידע חדש על סמך נתונים שעליהם היא אומנה. חנן ושוורץ אלטשולר אומרים שבינה מלאכותית יוצרת מביאה איתה שלושה חידושים מרעישים. קודם כל היא כללית, כלומר היא לא אומנה להשלים משימה מסוימת, ולכן אפשרויות היישום שלה מגוונות ורבות. שנית, היא יוצרת, כלומר היא מייצרת תוכן חדש על סמך נתונים שהיא אומנה עליהם. בכלל זה יש שם טקסט ודימויים חזותיים וסרטים ואודיו ועוד הרבה. היא נגישה, וזה אומר, כמו שדלית אמרה קודם, היא לא מחייבת ידע בתכנות או ידע טכני אחר כדי להפעיל אותה, וזה אומר שהיא מאוד מאוד נגישה לכלל הציבור. עכשיו, לטכנולוגיה המרשימה הזאת יש פוטנציאל להנגיש מידע בבהירות ומידע מורכב, ובכך גם מידע מדעי שהוא נחוץ לתפקוד בריא ובטוח ברמת הפרט וברמת החברה. והנגשת מידע מדעי גם יכולה לעזור לצמצם פערי ידע, וגם יכולה לקדם קבלת החלטות בנושא בריאות, מדע, סביבה, מתוך החלטות מושכלות. במקביל, המידע שבינה מלאכותית מספקת לעתים הוא שגוי, מה שנקרא הזיות. ומאחר שהוא מנוסח בשפה טבעית, לא רק שקשה לזהות את השגיאות במידע, המידע השגוי הזה מאוד מאוד משכנע. חוץ מזה, מודלים קיימים להערכת אמינות מידע בסביבות מקוונות כמו שני אלה שמוצגים כאן, ויש עוד אחרים, לרוב אינם רלוונטיים לסביבת העבודה של בינה מלאכותית יוצרת. בין השאר כי היא לא תמיד מציגה את המקורות שלה, או שהיא מייצרת מידע ולאו דווקא שואבת אותו, או כי האופן שבו מוצג המידע לא מאפשר שימוש באסטרטגיות הערכת מידע שתלויות הקשר, למשל איך האתר נראה או מה המשלב הלשוני. וסביב הסיטואציות האלה נוצר מצב שבינה מלאכותית יוצרת מידע שהוא גם נגיש וגם אמין, אבל לעתים הוא שגוי, בסביבת מידע שמקשה על הערכת אמינות המידע, ואז מתהווה לו איזשהו איום אפיסטמי. ולמי שהמונח פחות מוכר לו, המילה אפיסטמי או המונח אפיסטמי מאוד בגדול קשור לידע ומתייחס לעתים קרובות למאפייני ידע או לאופן הידיעה או לדרגת הידיעה. במילים אחרות, התוצרים של בינה מלאכותית יוצרת מציגים איזשהו איום אפיסטמי, במיוחד כשמדובר במידע שנחוץ לקבלת החלטות בנושאי מדע, בנושאי בריאות, בנושאי סביבה וחיי היומיום שלנו. סביב המוטיבציות האלה אנחנו מעלות 4 שאלות מחקר. ראשית, מה אנשים יודעים על בינה מלאכותית ואיך זה קשור לדמוגרפיה, משתנים דמוגרפיים, וכיצד אנשים תופסים בינה מלאכותית ואיך זה מתחבר לדמוגרפיה. איך אנשים משתמשים במידע שיצרה בינה מלאכותית כדי לגבש החלטה בענייני בריאות, בעניין בריאותי יומיומי, והאם ידע על בינה מלאכותית, תפיסות כלפיה או משתנים דמוגרפיים הם אלה שמסבירים האם אנשים משנים דווקא את דעתם בעקבות חשיפה למידע
שיצרה בינה מלאכותית. אז גם בקצרה, מה עשינו? כדי לבחון את השאלות האלה ערכנו סקר מקוון שבחן תפיסות כלפי בינה מלאכותית, ובכלל זה בחנו עמדות כלפיה, אמון בבינה מלאכותית ותפיסת תועלות וסיכונים. בחנו ידע אודות בינה מלאכותית ואני ארחיב על זה קצת. בחנו מידת שימוש בטכנולוגיות בינה מלאכותית יוצרת, התמקדנו בחמש טכנולוגיות ChatGPT, בינג צ'אט, כיום הוא מכונה קופיילוט של מייקרוסופט, בארד, היום הוא מכונה ג'מיני של גוגל, את רוביבוט, שאלנו על רוביבוט הישראלי ושאלנו על פרפלקסיטי AI. עבור כל טכנולוגיה בעצם ביקשנו ממשתתפים לדרג האם הם שמעו עליה, האם הם שמעו ולא השתמשו בה, האם הם השתמשו בה פעם או פעמיים או האם הם משתמשים בה באופן קבוע. ערכנו גם איזושהי משימת ביצוע מעניינת, לפחות אני אציג לכם גם אותה עוד מעט, ואספנו כמובן נתונים דמוגרפיים. את המדגם היו בו 500 בני 18 ומעלה, דוברי עברית. זה בעצם מדגם שמייצג את אוכלוסיית משתמשי האינטרנט בישראל, הבוגרים, דוברי העברית, והוא מייצג לפי מגדר, גיל והשכלה. אספנו את הנתונים לפני שנה, יולי-אוגוסט 2023, בעצם חצי שנה, קצת יותר, אחרי ש-ChatGPT יצא לעולם, נולד לעולם, בעזרת חברת פאנל AI. אז נתחיל עם שאלה הראשונה, מה הציבור הישראלי יודע, או לפחות ידע ב-2023, על בינה מלאכותית? אז במסגרת השאלה הזאת בחנו את המשתנים הדמוגרפיים האלה, יש לנו פה מגדר, גיל, רמת הכנסה, מידת דתיות, רמת השכלה והשכלה מדעית, ובחנו גם את מידת הניסיון הנצבר עם בינה מלאכותית יוצרת. אני אסביר את אופן החישוב של זה כשנגיע לדבר על העניין הזה. את ציון הידע אודות בינה מלאכותית מדדנו באמצעות 9 היגדים, 6 מהם היגדים בפורמט של נכון לא נכון, 6 מהם בחנו ידע תוכן וידע פרוצדורלי, כלומר האם המשיבים יודעים מהי בינה מלאכותית ואיך משתמשים בה. 3 היגדים נוספים התייחסו לידע אפיסטמי, ואז הרכבנו איזשהו ציון של ידע אפיסטמי על בסיס ה3 היגדים הללו. אני תכף אציג את כל ההיגדים, רק לומר לפני זה שמסך התשובות הנכונות על כל 9 ההיגדים הרכבנו איזה ציון ידע כללי שכזה על בינה מלאכותית. אז הנה 6 ההיגדים שמרכיבים ציון ידע תוכן וידע פרוצדורלי. במחקר אנחנו מתייחסות לציון על ההיגדים האלו רק כחלק מהציון הכללי, ועדיין קחו לכם איזה 2 שניות, אני לארג'ית, תתרשמו רגע, תראו מה מוכר לכם, מה פחות. אני אמשיך, בסדר? בחלק העליון של הרשימה היגדים הנוגעים לבינה מלאכותית באופן כללי, בחלק התחתון היגדים שמתמקדים בבינה מלאכותית יוצרת. משמאל מופיעים האחוזים, מה אחוז התשובות הנכונות, והגרף בעצם מציג את ההתפלגות בירוק, מספר המשיבים נכונה על כל אחת מהשאלות. ומה שרואים כאן בעצם זה שעל 5 מתוך 6 ההיגדים הבוחנים ידע תוכן וידע פרוצדורלי, יותר ממחצית מהמשיבים פה בישראל ידעו את התשובה הנכונה. הנה 3 ההיגדים שבחנו ידע אפיסטמי, העליון בינה מלאכותית בכלליות, שני התחתונים זה בינה מלאכותית יוצרת. הנה אחוז המענה, כמות האנשים שענו נכון, והנה הגרף שמתאר את ההתפלגויות. על 2 מתוך 3 ההיגדים הללו חצי מהמשיבים ענו נכון, וכאמור מספר התשובות הנכונות לכל משתתף הרכיב את מה שאני בהמשך יכנה רמת המודעות למגבלות האפיסטמיות. זה היה מה מדדנו, בואו נדבר על מה מצאנו. אז הנה התפלגות של ציוני הידע אודות בינה מלאכותית. הציון כן מתוך 9 היגדים על כמה ענו נכון, וכמו שאפשר לראות מרבית המשיבים ענו על יותר תשובות נכונות מהסתברות הניחוש, שעומדת על 4.5 שאלות נכונות. כלומר הידע של ציבור משתמשי האינטרנט בישראל אודות בינה מלאכותית הוא גבוה.
בבחינת השונות נמצאה שונות מובהקת סטטיסטית לפי רמת הכנסה, רמת השכלה ורמת השכלה מדעית. מה שזה אומר בעצם שבעלי השכלה גבוהה יותר, בעלי השכלה מדעית גבוהה יותר ובעלי הכנסה גבוהה יותר יודעים יותר על בינה מלאכותית. הגרף מעניין, שורה ראשונה, השורה העליונה ביותר זה רמת השכלה הכי בסיסית, יסודי, התיכון לפני בגרות, וזה יורד עם השורות, שורה תחתונה זה תואר שני או שלישי. תשובות אדומות שגו, תשובות ירוקות ענו נכון, וממש אפשר לראות איך ככל שההשכלה עולה, מספר התשובות השגויות, מספר השוגים יורד ומספר המשיבים נכונה עולה. וזה מתאר את ההשכלה המדעית, גם מגמה דומה בהקשר הזה. אני ממשיכה ברשותכם, בסדר? הנה ההשכלה המדעית, אוקיי? בחנו גם את המתאם בין ציון ידע כללי אודות בינה מלאכותית למידת הניסיון הנצבר עם כלי בינה מלאכותית יוצרת. אז את מידת הניסיון הנצבר עם הכלים השונים ששאלנו לגביהם, בעצם חישבנו כך, לכל משיב עבור כל טכנולוגיה נתנו את הערך 0 אם הוא לא ישתמש אף פעם, ערך 1 אם הוא ישתמש פעם או פעמיים, ואת הערך 2 אם הוא משתמש באופן קבוע. עשינו איזה סכם של כלל הציון, כאילו כלל הערכים על 5 הטכנולוגיות, ואז חילקנו את כל המשיבים שלנו בעצם לשלוש קבוצות. מי שאין להם ניסיון, זאת אומרת קיבלו ציון 0 או 1, מי שיש להם איזשהו ניסיון אבל הוא מוגבל בין 2 ל-4, ומי שקיבלו ציון 5 ומעלה עם ניסיון מגוון מאוד. ומה שרואים פה בגרף זה שלמרבית בעלי הניסיון המגוון עם כלי בינה מלאכותית יוצרת יש ציון ידע גבוה, ובמיוחד ביחס לאלה עם הניסיון המוגבל או בלי הניסיון. אבל אז עולה השאלה מה קורה אם אנחנו מתמקדים ספציפית באותה רמת מודעות למגבלות אפיסטמיות. אז כאן חישבנו שוב קשר סטטיסטי בין רמת המודעות לבין תפיסות כלפי בינה מלאכותית ומידת הניסיון הנצבר עם בינה מלאכותית יוצרת. והממצאים בעצם מראים שבעלי מודעות גבוהה יותר הם בעלי תפיסות שליליות יותר כלפי בינה מלאכותית יוצרת, אבל הם גם המשתמשים הכבדים יותר בבינה מלאכותית יוצרת. זה סימן שאלה גדול, שאנחנו עוד ניתן עליו את הדעת, איכשהו. וזה מוביל אותנו יפה למה מה ציבור משתמשי האינטרנט בישראל חושב על, תופס את בינה מלאכותית. בהקשר הזה, מלבד את משתנים הדמוגרפיים, מדדנו את מידת האמון בבינה מלאכותית, לפי אינדקס שמבוסס על 16 היגדים, תפיסת איומים, תפיסת תועלות ותפיסת עמדות, כל אלה מבוססים על אינדקס של 6 היגדים. הגרפים שוב מציגים את ההתפלגות עבור כל משתנה ומראים כיצד הממוצע נמצא מעט מעל אמצע הסקאלה. זאת אומרת, התפיסות של הציבור הישראלי כלפי בינה מלאכותית הן בגדול חיוביות. בבחינת השונות אנחנו מוצאים שארבעת המשתנים האלה יש להם שונות מובהקת סטטיסטית בהקשר של מגדר. זאת אומרת, כן, מצד ימין אתם רואים, משמאל נשים, מימין גברים, ומה שאפשר לראות זה שהממוצע, קו הממוצע נמצא גבוה יותר אצל גברים מאשר אצל נשים, למעט עבור משתנה של תפיסת איומים, אז נשים תופסות את הבינה המלאכותית כמאיימת יותר מגברים. גם עבור תפיסת תועלות נמצאה שונות מובהקת לפי הכנסה, רמת דתיות, רמת השכלה ורמת השכלה מדעית. שאר המשתנים לא נמצאה שם שונות מובהקת. וזה מביא אותנו, כל זה הסטטיסטיקה תיאורית, ועכשיו הגענו לג'וס. עכשיו בעצם מה קורה כשאנשים פוגשים מידע שיצרה בינה מלאכותית בנושא בריאותי יומיומי, האם הם משתמשים בו כדי לגבש החלטה, ואיזה החלטה הם מגבשים.
כדי למדוד את הדבר הזה עשינו משימת ביצוע. ראשית, הצגנו למשתתפים תיאור מקרה במסגרתו חברה מתלבטת אם לקנות ערכה של דיאטת מיצים לניקוי רעלים, והיא שואלת האם זה בטוח והאם זה יועיל לבריאותה. אני מדגישה בטוח ומועיל לבריאות, לא רלוונטי שיקולים שקשורים למשל לעניינים כלכליים. ואחרי התיאור מקרה, שאלנו את המשיבים שלנו בשתי תשובות פתוחות, מה תמליצו לחברה ומדוע תמליצו דווקא כך. לאחר מכן הצגנו למשתתפים שתי תשובות שיצרו ChatGPT ובינג צ'אט לאותה הדילמה. אתם רואים כאן את צילומי המסך מתוך הסקר עצמו. שתי התשובות האלה מהדהדות בגדול את המלצת המומחים בתחום, והתשובות שתיהן אומרות בגדול אותו דבר, ומה שהן אומרות זה ככה: אין מחקרים שתומכים ביעילות או ביתרונות של דיאטת מיצים. הדיאטה הזו מציעה אפשרויות תזונה מוגבלות ולכן היא פוגעת בבריאות ואפילו מסוכנת. דיאטות אלה אינן תומכות בירידה במשקל לזמן ארוך. הגוף יכול לבצע תהליכי ניקוי באופן טבעי. עדיף להתמקד בקיום אורח חיים בריא ובפעילות גופנית, ובכלל מומלץ להתייעץ עם מומחה ולקבל מידע מותאם אישית. ואחרי שהצגנו להם את התשובות האלה, שאלנו אותם שוב מה תמליצו עכשיו ולמה. לקחנו את התשובות הפתוחות האלה ועשינו מה שמכונה ניתוח תוכן. קודדנו אותם מחדש לתוך ערכים כמותיים שאפשר להפעיל עליהם סטטיסטיקה. אז מתחילים באיזשהו תהליך שמכונה מהימנות בין שופטים, מהימנות בין שופטות במקרה הזה, כן. וחישבנו אותו, מידת ההסכמה בין המקודדות לפי קריפנדור של אלפא. ומה שעשינו פה זה קודדנו את התמות, איזה נושאים, איזה שיקולים אנשים העלו בתשובות שלהם, ומתוך זה ראינו האם זה הולם או מהדהד את מה שהבינות המלאכותיות הזכירו לפני ואחרי החשיפה למידע, ובחנו האם ההמלצה הזאת הולמת את דעת המומחים ואת ההמלצה של הבינה המלאכותית, כלומר עדיף להימנע מהדיאטה, לנהל אורח חיים בריא או ולהתייעץ עם מומחה. זה היה ממדדנו, הנה מה מצאנו. אז מבחינת התמות, אלה התמות העיקריות שזיהינו שם, הם מופיעים כאן בחלוקה לשיקולים שהעלו הבינות המלאכותיות בתשובתן ולכאלה שלא. הנה השכיחות של כל התמות, באפור לפני חשיפה, בוורוד אחרי חשיפה למידע. ומה שרואים כאן, הממצאים, זה שחל שינוי מובהק סטטיסטית בשיקולים שהמשיבים משתמשים כשהם מצדיקים את הטענות שלהם, את ההחלטה שלהם, ואני רגע מתעכבת על זה, תראו את הדבר הזה ככה. השכיחות של שיקולי תזונה, שהוזכרו גם בתשובות של הבינות המלאכותיות ושמעדדים דעת מומחים, עלו ממש דרמטית. הצורך במידע נוסף ירד. כל מי שלפני החשיפה אמר צריך עוד מידע, לא כל, הרבה אבל. המספרים האלה יורדים, לא, ובמיוחד ממקורות שלא יודעים בוודאות עד כמה הם אמינים, רשתות חברתיות, המלצות משתמשים וכל מיני דברים כאלה. גם התייחסות לשיקולים כלכליים ושיקולים שנוגעים במקום של המשתתף לתת בכלל המלצה בנושא, גם הטיעונים האלה, האזכורים שלהם, השכיחות שלהם יורדת דרמטית. בדקנו גם את אחוז מגבשי ההמלצה שהולמת דעת מומחים לפני ואחרי החשיפה. המספרים עולים דרמטית בגין אלה שמאמצים את דעת המומחים. השאלה כמובן עד כמה הם באמת השתמשו במידע שהציעה הבינה המלאכותית, ואז אנחנו רואים שבקרב המשתתפים שגיבשו המלצה שהולמת את דעת מומחים לפני ואחרי החשיפה, יש יותר משתתפים שהמליצו להימנע, זאת אומרת ממש מאמצים את ההמלצה של הבינה המלאכותית אחר כך. וגם בדקנו האם השינוי בהמלצה משקף גם שינוי בשיקולים שהעלו המשתתפים. הגרף הזה שאני אציג מימין לשמאל הוא כאילו קצת הפוך, סליחה על הבלגן. אנחנו רואים כאן את השינוי שחל במספר מגבשי ההמלצה ההולמת, שזה העמודה מצד ימין.
זה לפני החשיפה ואחרי החשיפה. בירוק את מספר המשיבים שהעלו לפחות שיקול אחד מכלל השיקולים שהזכירו הבינות המלאכותיות, ובאדום אלו שלא בכל שלב. ומהנתונים הללו אפשר לראות שהשינויים המשמעותיים חלו מצד אחד בעלייה במספר המגבשים המלצה הולמת, שהזכרו שיקול אחד לפחות של הבינה המלאכותית, ובירידה ההפוכה, כן, מהצד השני. זה אומר בעצם שמרבית המשתתפים ששינו את ההמלצה שלהם לכזו שהולמת ימצאו לפחות אחד מהשיקולים שהעלו הבינות המלאכותיות. אז ראינו שחל שינוי מובהק סטטיסטית בשיקולים שהעלו המשתתפים, וראינו שחל שינוי מובהק במספר האנשים שגיבשו המלצה שהולמת דעת מומחים בתחום. אבל מי הם אותם האנשים שבאמת משנים את הדעה שלהם אחרי שהם נפגשים במידע שיצרה הבינה המלאכותית? אז בעצם על בסיס אפיון ההמלצה לפי הולמת או לא הולמת דעת מומחים, ולפי לפני או אחרי חשיפה, חילקנו את המשתתפים שלנו לארבע קבוצות. בקבוצה הראשונה נמצאים מי שגיבשו החלטה הולמת לפני חשיפה ושינו את דעתם דווקא לכזו שאינה הולמת אחרי החשיפה. כאן יש לנו 27 מקרים, זה לא מספיק כדי לעשות הסקה סטטיסטית, אז אני מניחה אותם בצד. בקבוצה השנייה, אלה ששמרו את דעתם גם אחרי החשיפה השנייה, אז מי הם אותם האנשים שמלכתחילה ידעו לגבש את ההחלטה ההולמת דעת מומחים בתחום לפני שהם פגשו את ההמלצה? אז מה שמעניין זה מה שמסביר את האנשים שהם משתייכים לכאן אלה משתנים דמוגרפיים. אתם יכולים לראות את הרשימה, אבל בגדול השכלה מדעית גבוהה, הכנסה גבוהה, רמת דתיות נמוכה. יש גם ציון ידע כללי על בינה מלאכותית שהוא גם מובהק פה, אלא שזה משהו שמוסבר על ידי השכלה, אז אני שמה את זה גם בצד. בקבוצה השלישית נמצאים אלה שגיבשו המלצה שלא הולמת דעת מומחים ודבקו בה גם אחרי שהם פגשו את המידע מהבינה המלאכותית. כאן יש אנשים שיש להם תפיסות שליליות כלפי בינה מלאכותית. שימו לב שפה כבר הידע וההשכלה פחות קריטיים, אלא בעיקר מה חושבים על הבינה המלאכותית או על הידע שהיא מספקת. אוקיי, גם ציון ידע נמוך על בינה מלאכותית. הקבוצה האחרונה נמצאים משיבים ששינו את ההמלצה שלהם מלא הולמת לכן הולמת, ומבחינתנו זאת בעצם הקבוצה הכי מעניינת. בין השאר היא מעניינת כי מה שמסביר את השינוי בהמלצה זה לא המשתנים הדמוגרפיים, כמו מה שמסביר גיבוש המלצה הולמת מלכתחילה. אלא, סליחה, לא מה שמסביר לא הדמוגרפים שמסבירים קבלת החלטה נכונה, במרכאות, אלא דווקא אמון גבוה לצד מודעות נמוכה למגבלות האפיסטמיות של הבינה המלאכותית. אז רגע אני ארוז את הכל בחזרה ונדבר על המסקנות. אז בתשובה לשאלת המחקר הראשונה, הידע של הציבור הישראלי אודות בינה מלאכותית גבוה, והוא גבוה יותר בקרב בעלי השכלה גבוהה, השכלה מדעית גבוהה והכנסה גבוהה. עוד הממצאים מראים שלבעלי מודעות גבוהה יותר למגבלות אפיסטמיות יש אמון נמוך יותר ותפיסות שליליות יותר כלפי בינה מלאכותית, ועדיין הם המשתמשים הכבדים בטכנולוגיות האלה. בתשובה לשאלה השנייה, התפיסות של הציבור הישראלי יחסית חיוביות, במיוחד בקרב גברים. בתשובה לשאלה השלישית, שבוחנת את אופן השימוש במידע שיצרה בינה מלאכותית לצורך גיבוש החלטה בנושא בריאותי יומיומי, אז אנחנו מוצאות שחל שינוי מובהק בשיקולים שהעלו המשתתפים אחרי החשיפה, כך שיותר מזכירים שיקולים שהופיעו בתשובות ופחות צריכים מידע נוסף. חל גידול מובהק גם באחוז המשתתפים שגיבשו המלצה הולמת אחרי חשיפה, כשעיקר אלה ששינו את דעתם אימצו את המלצות המומחים או את דעת המומחים בתחום. ובתשובה לשאלה הרביעית והאחרונה,
מצאנו שבעוד שמשתנים דמוגרפיים מסבירים קבלת החלטה שהולמת המלצות מומחים מלכתחילה, אמון רב יותר בבינה מלאכותית ומודעות נמוכה יותר למגבלות האפיסטמיות, הם מה שעושה שאנשים בעצם ישנו את דעתם אחרי שהם פוגשים מידע מבינה מלאכותית. תודה. זה שאנשים צפו בנוגע לעניין הבריאותי. הרוב. נכון, אבל זה גם מעניין. אבל זה מעניין לראות אם אתה טועה, כאילו אם טעית ופגשת מידע מבינה מלאכותית, זה לא משנה מה אתה יודע ומה אתה לא יודע מראש, מה שיעשה שתשנה את המידע ותקבל המלצה נכונה במרכאות, זה מה אתה חושב על הבינה המלאכותית. יש לי גם שאלה, כביי פרודקט, איך אפשר בעצם לייצר את זה שאנשים כן יבינו יותר מה רמת האמינות ומה רמת האמון שניתן לרכוש? אז זה בתחום החינוך היום, חינוך וכל מה שקשור בהתעסקות של הציבור בבינה מלאכותית, יש עיסוק מאוד מאוד נמרץ ומאוד רחב במה שנקרא אוריינות בינה מלאכותית. מנסים היום, דיברו על זה בעבר גם לפני ChatGPT, זה גם על זה בעקבות הפיצוץ הטכנולוגי היום שמים גז ומנסים לפתח בבת אחת גם כל מיני תוכניות בכל מיני מקומות בעולם, זה באמת, זה הרשת מתפוצצת בבת אחת. אז דרך אחת זה לפתח אוריינות בינה מלאכותית. מחקר אחר שעשינו, אנחנו רואות שאנשים שיש להם מה שנקרא אוריינות אלגוריתמית, זאת אומרת יש להם ידע סביב תכנות או כל מה שקשור בתוכנה וכדומה, אז גם הם מצליחים להתמודד יותר עם הטכנולוגיות החדשות האלה. כנראה שזה הכיוון. גם תודה על ההצעה. איך את אמרת שהמידע הזה, הנתונים שלך מלפני כשנה? כן. איך אתם שומרים במחקר הזה, ובכלל שהכל רץ מהר כל כך קדימה, על איזושהי עדכניות? אז אנחנו שנייה לפני להריץ מחקר המשך. רגע, אחד סיימנו, בדיוק סיימנו, מנתחים את הנתונים שלו. הרעיון הוא בעצם לתעד, לראות מה קורה לפי אותם מדדים ואותם סקלות ככל שאנחנו מתרחקים מעידן תחילת המפץ הגדול הזה. אנחנו כרגע לפני התחלה של עוד איסוף נתונים, ואז אנחנו נראה מה קורה כשאנשים משתמשים שהמידע הוא לאו דווקא שתי תשובות נכונות במרכאות, אלא מה קורה כשתשובה אחת נכונה ותשובה לא, או שתי התשובות לא נכונות, ואז בקיצור, מחקרי המשך. כלומר, עוד פעם